קטרינה, הריקוד של טוביה טישלר. השיר המקורי היה בקצב של טנגו, וזה עכשיו עיבוד חדש בקצב של צ'ה צ'ה צ'ה. שרים להקת אטרה. אנחנו באחיזת טנגו, צעדת צ'ה צ'ה צ'ה, אל הבת, צעדת כפיפה, הבן בשמאל הבת בימין, וצעדת חילוף פנימה. אותו דבר אל הבן ואל הבת. עברות משקל, 2, 3, שיוף בפנימית, צעדת חילוף בפנימית לפנים, וצעדת תימנית מהירה עם החלפת כיוון. אנחנו עם הפנים נגד כיוון התנועה, עברת משקל בחיצונית, מחליפים מקום בצעדת חילוף, עכשיו הבן עובר מלפני הבת בצעדת חילוף, 3/4 סיבוב נפרדים, לאחור ולפנים, צעד, נגיעה, 1 ו-2, וזה חוזר שני, אל הבת ואל הבן, אל הבן ואל הבת, משקל 2, רוך שייף, חילוף, תימנית, משקל 2, צ'ה צ'ה צ'ה, משקל 2, צ'ה צ'ה צ'ה, סיבוב לאחור, לפנים ומשקל, משקל, ואנחנו עוברים לחלק השני, אחיזת טנגו, ועל הרגל החיצונית, עלה, צעדת סיכול חילוף. החלק השני, אנחנו באחיזת טנגו פתוחה, או חצי סגורה, על קו המעגל ברגל החיצונית, עלה, סיכול חילוף בפנימית, 3, 4, סיכול חזרה ופנייה. ועד לצד השני, עלה, ב-1, 2, 3, אתם תסתכלי, עלה על החיצונית, עלה. חילוף בצעדת תימנית מהירה עם החלפת כיוון, משקל, משקל. זה השמונה. בואו ננסה, נספור את זה שוב, שימו לב, ב-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. בהמשך, אל הבת וגב אל גב, צעדת חילוף, שוב אל הבת, צעדת חילוף, ואז אנחנו פנים אל פנים, הצידה מאחור, הצידה מלפנים, סיבוב אחד לחץ, והבת מסתובבת וחוזר. סיכול חילוף, 5, 6, 7, 8, עלה, צעדת חילוף, תימני מהיר, משקל 2, טיפה אל הבת, חילוף, טיפה אל הבת, חילוף, הצידה מאחור, הצידה מפנית, לחץ, סובב את הבת, והכל נותנים מההתחלה עם המוזיקה, בבקשה. תדבר בקול דרמטי, אל תהיה כל כך עדין, אני מאימא לשמעתי, לגברים ביתי אסור להאמין. לא, לא, אני אינני גבר, לא דון חואן צעיר ורק, אהבתי קשה מדבר, זה הרגל שלי מאז משך הברק. Yeah, I'm there.